רבותינו הצדיקים, צהריים טובים. אנחנו נעסוק היום במצוות אכילת מצה בפסח. ואנחנו נעמוד על שלושה דינים, מבחינת שלוש הלכות אנחנו נעסוק בהם. מה דין אכילת מצה בשאר ימים של פסח, חוץ מיום ראשון? כמה כזיתים לאכול בלילה הראשון? ומה מקומה של מצת אפיקומן? איזה סוג של חיוב יש במצת אפיקומן? אנחנו נקדים ונסביר את חשיבות מצוות אכילת מצה, שהיא בלי ספק המצווה העיקרית ביחד עם ההגדה של ליל הסדר. ובעזרת השם, שבוע הבא אנחנו נעסוק במצוות הגדה של פסח. דניאל. עכשיו, המצווה הזו היא ככל מצוות התורה, אנחנו מקיימים אותה כי כך ציוונו הבורא. בתורה מפורש, בהגדה מפורש, מצה זה שאנו אוכלים על שומה, על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ, ואנחנו זוכרים במצה את ממש זמן היציאה. זה גם נקרא לחם עוני, אם כן זה מזכיר לנו את העוני שהיה במצרים. עכשיו, לכן המצווה הזו היא מסמלת את הדברים העיקריים של פסח. עכשיו, המצוות אכילת מצה היא קשורה עם איסור אכילת חמץ. והתורה אומרת באותו פסוק, האיסור לאכול חמץ והחיוב לאכול מצה. וזו הסיבה שנשים חייבות מן התורה במצוות מצה. אף על פי שמצה היא מצוות עשה שהזמן גרמה, כי צריכים לאכול אותו בערב תוכלו מצות בליל 15. אבל אף על פי כן, נשים חייבות, כי כל מי שמחויב שלא לאכול חמץ, מחויב לאכול מצה. והיות שהאיסור לאכול חמץ הוא מצוות עשה שלא הזמן גרמה, ומצוות לא תעשה. ומצוות לא תעשה בין שהזמן גרמה, בין שלא הזמן גרמה, נשים חייבות. אם כן, האנשים חייב גם כן נסרות לאכול חמץ, ויות שנסרות לאכול חמץ הן מחויבות לאכול מצה, כי אנחנו רואים שמצוות אכילת מצה היא קשורה גם כן עם האיסור לאכול חמץ. מבחינה רוחנית זה בא להגיד לנו משהו מאוד מאוד חשוב, כי אנחנו רואים עוד מקום שיש איסור חמץ ומותר להקריב רק מצה, וזה על המזבח. על המזבח אסור להקריב, לא תקטירו, יש לב לא תקטירו. אסור להקטיר דבש וחמץ, שעור, שעור, חמץ, כל זה, יש בזה לב שלא תקטירו. זאת אומרת, בית המקדש זה מקום שהחמץ לא מתאים והמצה מתאימה. כי למה החמץ לא מתאים והמצה מתאימה? ולמה באמת המצה זה מזכיר לנו יציאת מצרים? הכל באמת זה הכל רעיון רוחני שהוא שווה שהוא שייך לכל המסגרת הזו. בפסח הייתה לנו תלות שלמה גמורה בקדוש ברוך הוא. אל הוציאך ממצרים. הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. השם ילחם לכם ואתם תחרישון. ביציאת מצרים אין, כמעט ואין תפקיד לאדם. כל התפקיד, הכל נעשה על ידי הקדוש ברוך הוא. זה מביא שתי מידות נחוצות לאדם. המידה אחת זה להבין שאנחנו תלויים בו יתברך, שהכוחות הם לא בתוכנו, וזה מביא לענווה. כשאדם חושב שהוא פועל את כל המציאות, אז הוא מתגאה. כשהוא מבין שהקדוש ברוך הוא מפעיל את העולם, אז האדם נהיה ענב יותר. אבל יש עוד נקודה אחרת חשובה מאוד. הענבה הזאת היא מביאה אותנו לחיות באיזשהו, לחיות בתוך השם יתברך כביכול. זאת אומרת, בלי שום השפעה חיצונית. והחמץ
הוא מסמל את החיצוניות, את ההשפעה החיצונית, ובפסח את הטוהר, את הדברים בלי הדברים שהם לעשות רושם. לא יודע אם עוד מעט בעזרת השם אתם תתארסו, תתחתנו, ואתם תקנו לקלה שלכם, מה קונים? תכשיט, נכון? התכשיט הוא קטן מאוד. שמים אותו לתת לו חשיבות על טבעת. והטבעת הזאת שמים אותו בתוך איזושהי חבילה קטנה. והחבילה הקטנה הזאת בעוד חבילה אחרת, והחבילה אחרת בעוד חבילה אחרת, ואחר כך עושים פום פום, אין? לעשות יפה, ונותנים את זה לקלה. אין? מה צריך כל החבילה הזאת? אין? אפשר לתת לה את התכשיט ככה, ביד. לא הולך ככה. בעולם שלנו, הצד החיצוני מאוד מאוד חשוב. אין? אנחנו נותנים חשיבות יתר, אבל נותנים חשיבות, ודאי שיש חשיבות, איך הדברים נראים. לא רק איך הם, לא רק איך הם במהות. אבל בפסח אנחנו חוזרים למהות. אנחנו צריכים לדעת שאם עשית חבילה גדולה, ובתוך, במקום תרשית, זה איזשהו טוק של איזה משהו ששווה 20 שקל, אין, אז, כל החבילה הזאת לא שווה כלום. כי באמת מה שחשוב זה הצד הפנימי. אם כן, בפסח אנחנו חוזרים למהות שלנו, לפנימיות שלנו, לזהות שלנו. וזה המצע שאנחנו אוכלים בפסח, וזה האיסור לאכול חמץ, גם אנשים, גם נשים, כולנו חייבים במצווה זו, הערכים האלו הם ערכים אוניברסליים לכל עם ישראל. אחרי שלמדנו את החשיבות של המצווה הזו, אז יש פה שאלה, אנחנו נעסוק בשאלה ההלכתית הראשונה. האם באמת החובה, המצווה, לא, בוודאי החובה, לא, המצווה לאכול מצה היא רק בלילה ראשון או בכל פסח? ויש בזה שלוש דעות שאני רוצה להביא לכם. הדעה הראשונה, וזה מה שיוצא מפשטות הגמרא או מפשטות קריאת הרמב״ם, שיש חובה לאכול מצה רק בלילה הראשון. למה? כי כתוב בתורה באיזשהו מקום שבעת ימים תאכלו מצות, ופעם אחרת כתוב ששת ימים תאכל מצות. למה שישה ולא שבעה? אז יום אחד זה לא חובה? אז אם יום אחד זה לא חובה, אז כל הימים זה לא חובה. אז מה הכוונה שבעת ימים תאכלו מצות? אם אתם רוצים לאכול לחם, תאכלו אותו בצורה של מצה ולא בצורה של לחם. וזה הפירוש. מה הכוונה שבעת ימים תאכל מצות? יש לנו ספק. מה הכוונה? האם הכוונה שבעת ימים תאכלו מצות, הכוונה ששבעת ימים חייבים לאכול מצה? או שבעת ימים, אתם רוצים לאכול לחם, תאכלו אותו בצורה של מצה. אז אומרת הגמרא, היות שכתוב שישה ימים, יכול להיות שהכוונה הוא שהיום הראשון יש לנו חובה כמו שנראה, והשאר הימים זה רשות. ואז אומרת לנו הגמרא, כמו שאם יום אחד הוא רשות, אז כל הימים הם רשות. כי זאת אומרת, כי זה בא ללמד אותנו על הפירוש של שבעת ימים תאכל מצות. ששבעת ימים תאכל מצות, אין הפירוש שאתה חייב לאכול מצה שיש שבעה ימים, אלא הפירוש שאם אתה אוכל לחם תאכל מצה. אז למה בערב הראשון צריך לאכול מצה כחיוב? כי יש פסוק נוסף. בערב תאכלו מצות. ולפי זה, בשאר ימי פסח, אין בכלל מצווה לאכול מצה. יש רק רשות לאכול מצה. יש בזה נפקא מינה גדול להלכה. אם כן, אין שום עניין שהמצה הזאת תהיה מצה שמורה לשם מצווה. כן מצווה לאכול מצה בכל ימי הפסח, חוץ מהלילה הראשון. אמנם, הרבה אחרונים הבינו לא ככה. הם טענו שאין מקרא יוצא מידי פשוטו. ומה שהגמרא קוראת רשות, זה לגבי הלילה הראשון שהוא חובה. שאר הימים אין חובה, אבל יש מצווה. מה ההבדל? חובה שאתה חייב. מצווה, אם אתה אוכל, אתה מקיים מצווה. בפסח זה חג המצות. מה זה חג המצות? רק כזית אחד זה חג המצות? ודאי שלא. אין ככה חושב הגרא, ככה חושב ערוך השולחן,
ככה כתב הרב צויר פסר פרנק, הרבה כתבו את העניין הזה, שבאמת אין חובה, אבל יש מצווה. ואם אנחנו מבינים את החשיבות של אכילת מצה, כל מה זה, כל מה שזה מסמן, את הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, כמה אנחנו תלויים בו, ועד כמה אנחנו רוצים לחיות חיים אמיתיים עם הזהות שלנו, בלי השפעות חיצוניות, אז אנחנו לא נעשה רק כזית אחד, ניתן לזה חשיבות משך כל שבעת הימים. בשיטה השלישית, אני ראיתי את זה בספרו של אבא זצ"ל, ואני גם חושב שאני זוכר את זה, שמעתי את זה בעל פה. הוא אומר שבאמת אין מצווה כפי הבנת דברי הגאון מווילנה, הארוש, השולחן, נגד פשט הגמרא שקרא לזה רשות, וזה נגד גם הרמב״ם שקורא את זה בצורה מפורשת, קורא לזה רשות. אלא הכוונה, יש כן מצווה, אבל איזה מצווה אתה מקיים? כשאתה אוכל מצה, אתה מראה בקום ועשה שאתה לא אוכל חמץ. הלום ראינו, בהתחלה, בהקדמה שלנו, ראינו ששתי המצוות האלה, אכילת מצה ואיסור אכילת חמץ, הם קשורים זה בזה. אז כל פעם שאדם אוכל מצה, הוא מראה בזה שהוא לא אוכל חמץ. הנפקא מינה בין ההסברים, לפי ההסבר הראשון וההסבר השלישי של אבא, באמת לא צריך מצה שמורה בכל פסח, רק בלילה הראשון. לפי הפירוש השני, הגאון מווילנה, ערוך השולחן, יש עניין שיהיה מצה שמורה גם בכל ימי פסח, כי לא, אם אתה אוכל מצה לשם, בשביל מצווה, צריך שיהיה מצה השמורה למצווה. עד כאן הנושא הראשון, אנחנו חוזרים על שלושת הדעות, דעה הראשונה זה רשות, דעה השנייה זה מצווה ולא חובה, דעה השלישית אתה מקיים בצורה אקטיבית שאתה לא אוכל חמץ, וזה המצווה שאתה מקיים כשאתה אוכל מצה בפסח. ואנחנו נעבור עכשיו לחלק השני של השיעור, בו אנחנו עוסקים בשאלה חשובה מאוד, והבנת דברי המחבר שכותב שיטול ידיו יברך על נטילת ידיים ויקח המצות כסדר שניחם, יש שלמה, פרוסה שלמה, זאת אומרת הפרוסה בשתי השלמות, ויוחזם בידו ויברך המוציא ולאכילת מצה, ואחר כך יבצע מהשלמה העליונה ומהפרוסה משניהם ביחד ויתבלם במלח. הוא כותב שצריך לאכול שני כזיתים, נכון? אז כזית ויוכלם בסיבה ביחד, כזית מכל אחד ואחד. אבל הכזית הזה מכל אחד ואחד תמהו כולם. קודם כל, השולחן ערוך בעצמו, באותו סימן בסיביו, הוא כותב, אין חיוב מצה אלא בלילה הראשון, סליחה, מקום אחר, ואה בלילה הראשון יוצא בכזית. ככה כותב השולחן ערוך, אדם יוצא בכזית. זה באותו סימן. בתחילת הסימן הוא כותב שצריך לאכול שני כזיתים. אז ההסבר המקובל שכני כזיתים זה בגלל בעיה של ברכה. ואנחנו נסביר את העניין עוד מעט. ויש רק נאמר את הצועה הלכתית שיוצא מזה. וככה כותב הרב עובדיה יוסף בספרו חזון עובדיה. מי שצריך לדאוג לאכול שני כזיתים, זה דווקא מי שעורך את הסדר. מי שעורך את הסדר ויש לו שלוש מצות, הוא צריך לאכול שני כזיתים. ואחר כך מחלקים מצה לכל אחד ואחד. בדרך כלל אפילו זה לא מהשלוש מצות האלה, לא מהשתי, המצה האחרונה זה בשביל הכורך, אז המצה וחצי, אתה לא יכול לתת אוכל לכולם, אז אתה צריך לחלק מחבילת מצה שמורה, כי זה היית כל אחד ואחד. לא צריך לתת שני כזיתים, אומר לנו הרב עובדיה, רק זה היית אחד. וכך דעתו גם כן של ערוך השולחן, לא ערוך, של המשנה ברורה, זאת אומרת, הוא מתקשה מאוד
על העניין הזה של שני כזיתים. אבל קודם כל, נסביר את ההסבר למה שני כזיתים. אומרים שיש פה שתי ברכות. המוציא לחם מן הארץ, ושקידשנו מצוותיו על אכילת מצה. ואומרים לנו שאין עושים מצוות חבילות חבילות. לכן אי אפשר לעשות שתי הברכות על אותה מצה. ולכן צריך שתי מצות. אז אומר לנו, זה ההסבר. אז אומר לנו, ביור הלכה, נקבל את זאת. אפילו אם אתה מקבל את זאת, קשה שהכזית של מצה, שאתה צריך לאכול כזית, אתה מבין? אתה צריך לאכול כזית, למה? כי כתוב בתורה, בערב תאכלו מצות, יש לי מצווה תעשה לאכול כזית, אין אכילה פחות מכזית. אבל מהמצה השנייה, שזה בגלל שעשיתי ברכה המוציא לחם מן הארץ, אני עושה ברכה המוציא לחם מן הארץ, אפילו אם אני אוכל, פחות מכזית. אז הרבה, אז באמת פה יש פה שאלה גדולה מאוד, למה צריך לעשות שני כזיתים? אז התשובה היא שיש מחלוקת על איזה משתי המצות צריך לקיים מצוות מצה. יש אומרים שצריך לקיים מצוות מצה על הפרוסה. למה? כי כתוב בתורה לחם עוני. מה דרכו של עוני לאכול חתיכה? עוני אין לו לחם שלם, יש לו רק חתיכה. אז אנחנו מזכירים לנו לחם עוני, ולכן צריך לעשות ברכת אכילת מצה על הפרוסה. וממילא המוציא לחם מן הארץ על השלמה. ויש אומרים הפוך, שצריך לעשות המוציא לחם מן הארץ הברכה הראשונה, עושים אותה על הפרוסה. ולאכילת מצה עושים אותה על השלמה. אז אם זה על השלמה, אז מהשלמה צריך כזית. אם זה מהפרוסה, מהפרוסה צריך כזית. ממילא צריך שני כזיתים. אני קודם כל רוצה להסביר לכם שבאמת יש שלוש שיטות בראשונים איך לעשות את הברכה. ואתה להסביר את העניין. הסברנו עכשיו כבר בקיצור, אני רק נעריך קצת כדי להבין את הדבר היטב. כתוב בתורה שחייבים לאכול מצה. ויש פה עניין לאכול, לזכור לחם עוני, את העוני שהיינו במצרים. להזכיר את העוני, לכאורה זה נראה נורא עצוב, אלא אנחנו בחג החירות. יש בזה שני עניינים. מצד אחד, אתה זוכר את העניות, וככה אתה אומר, תודה לשם יתברך שיצא מהעניות הזו. אבל מצד שני, גם בעניות יש דבר גדול מאוד. היהודי שהיה עני במצרים, ידע שישועתו יכולה לבוא רק מהשם יתברך. אדם עשיר, אז הוא סומך על הכסף שלו, על היחסים שלו, הוא מכיר כל מיני אנשים, יש לו, זהו, אדם חשוב. אדם עני לא מכיר אף אחד, הוא רק מכיר הקדוש ברוך הוא. אז להזכיר את העוני, זה גם להזכיר שהיינו עניים, אבל גם בצורה פנימית, בעוני יש משהו טוב, יש משהו קדוש, וזה ממש קשור על המהות של פסח, כמו של אכילת מצה, כמו שהסברנו לפני כן. ולכן ממש ראוי לעשות את הברכה על אכילת מצה על הפרוסה. ויש אומרים, לא, זה לא על הפרוסה, שצריך לעשות את הברכה על אכילת מצה. אנחנו רוצים לעשות את הברכה על משהו חשוב, על המצה, על משהו חשוב. ואז אנחנו מזכירים את העוני בברכת המוציא, ואת הברכה של המצה היא על השלמה. באמת אני חושב שחלק מהראשונים סוברים זה ששתי הברכות שעושים על הפרוסה. ומה שיש לנו שלמה, יש לה אפילו שתי שלמות לוקחים, זה משום לחם משנה. אבל הברכות הן על הפרוסה. זה שלוש השיטות שיש, אבל לפי שתי השיטות הראשונות יש לנו איזשהו ספק על איזה מצה, מאיזה מצה לקחת כזית, לכן אנחנו לוקחים כזית מכל אחד ואחד. ולכן מובנים דבר הרב לפי זה, מובנים היטב דבר הרב עובדיה, זה רק חשוב למי שיש לו את השלוש מצות, עורך הסדר, לאנשים אחרים, אין לזה שום עניין.
אבל אני רוצה לתת לכם הסבר אחר. כן? וראיתי שהרב עובדיה מביא את זה בספרו, את ההסבר השני. וההסבר השני, אני קודם כל רוצה להגיד לכם את הקושה הגדולה שיש על ההסבר הזה. הקושה הגדולה הוא, באמת אין פה בעיה של עושים מצוות חבילות חבילות, כי אין לי פה שתי מצוות. לא מובא בגמרא במסכת פסחים, שאפשר לעשות קידוש והבדלה על אותו כוס. אי אפשר לעשות ברכת המזון וקידוש על אותו כוס. או ברכת המזון והבדלה על אותו כוס. כי זה באמת שתי מצוות שונות. או ברכת המזון ושבע ברכות בחתונה על אותו כוס. כי זה שתי מצוות שונות. יש מצווה לברך ברכת המזון על הכוס, וברכת החתנים על הכוס. אבל פה המצווה ברכת המוציא היא ברכת הנהנים. שאני חייב לעשות כשאני אוכל את המצה. אז מה שייך פה להגיד, אין עושים מצוות חבילות, חבילות, זה בכלל לא מובן. אבל מה שנוסיף פה עכשיו, זה יובן לגמרי. כי באמת, בכל יום טוב, יש עניין לאכול כזית. יש חובה לאכול לחם בכל יום טוב. אם כן, גם אם זה לא, אם לא היה כתוב בתורה בערב תוכלו מצות, היה צריך לאכול כזית מצה בליל הסדר, משום אכילת יום טוב. אם כן, אנחנו אוכלים שני כזיתים, אחד משום מצוות אכילת מצה ביום טוב, ואחד משום מצוות אכילת מצה. ובאמת יש אומרים שצריך להסב רק על כזית אחד, לא על שני הכזיתים, כי רק הרוש שהוא של מצה אנחנו חייבים להסב. אם כן, אז זה מובן שיש פה שני כזיתים, ומובן מה ש... מסבירים, אין עושים מצוות חבילות, שברכה אחת על זה וברכה אחת על זה. גם על זה הרב עובדיה מקשה, שאפשר לשות שתי המצוות האלה על אותו כזית. אבל בהחלט כאן אפשר כן להבין את העניין. כי אנחנו נראה בהמשך שאנחנו צריכים לאכול את המצה על הסובה. זאת אומרת, אתה צריך להבין שאתה אוכל את המצה לא כדי לאכול. אבל אתה אוכל את המצה כדי לקיים מצוות הבורא. והמצה שאני אוכל ביום טוב, זה קשור לחצו לכם. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תהנו ביום טוב. זה בשבילנו. זה נכון, הסברנו פעם אחת, חצו לכם, חצו לשם. אז דיברנו על זה בפורים. אז הלחם, מה שאני אוכל סעודות ביום טוב, זה החצו לכם. זה העניין, זה משהו שהוא, הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לי נעים ביום טוב, שאני אוכל ביום טוב. אבל המצה שאני אוכל, זה לא כדי שיהיה לי אוכל, כן? זה לא קשור בכלל. לכן יש עניין אפילו לאכול אותו כשאתה שבע, כי אתה אוכל אותו כמו שאתה לוקח לולב. אתה לא לוקח אותו כדי לאכול. אין, אז אסור לאכול כשאתה לא יכול להכניס את זה בפה, כי זה לא נקרא אכילה, שאתה מלא מלא מלא. אבל אתה לא אוכל את זה כי אתה רעב. ולכן, לכן, בהחלט, אנחנו מבינים שצריך לאכול שני כזיתים. אחד כזית אני אוכל לקיים את המצווה, עצרת היא לכם, שביום טוב יש לנו מצווה לאכול, זה שמחת יום טוב, וזה בשבילי, זה להנאה שלי. ויש לנו כזית אחר שאני אוכל אותו לא כדי, לא בשביל הנאה שלי, אני אוכל אותו כדי לזכור יציאת מצרים, כדי לזכור שיצאנו מהר מהר ממצרים ולא הספיק בצקנו להחמיץ. אני רוצה להסביר עוד משהו אחר אחד על המשמעות של המצה, כי באמת מה שהסברנו זה לא בדיוק מה שכתוב בהגדה. בהגדה מה שכתוב לאכילת מצה, שזה לא הספיק להחמיץ, יצאנו מאוד מהר. אבל תראו שכל הדברים קשורים. מה העניין הזה? יש הבדל גדול בין מעשה אלוקים למעשה אדם. אנחנו אדם, אנחנו מבקשים תהליכים, נכון? אמורים לראש הישיבה, צריך סבלנות עם התלמידים. אדם לא משתנה ביום אחד, נכון? גם אני אומר לעצמי, אני צריך סבלנות עם עצמי. אדם לא משתנה ביום אחד. כמה שנים צריך? הרבה. תהליכים, תהליכים, תהליכים. זה אנחנו בני אדם, אבל מה שבא מאלוקים זה בא מהר, זה בא בצורה פתאומית. ככה כותב גם הכוזרי, שהדת יהודית הגיעה פתאום,
אתמול לא הייתה דת יהודית והיום יש, אתמול לא הייתה מתן תורה ואחר כך למחרת יש. הכל השתנה בצורה מאוד מאוד פתאומית. כך הייתה יציאת מצרים, היא הייתה פתאומית. היא לא הייתה קשורה באיזשהו תהליך אנושי. תהליך אנושי זה תהליך איטי, תהליך טבעי זה תהליך איטי. מה שאלוקים מאוד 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 מהר. אבל זה קשור למה שדיברנו לפני כן, שפסח אנחנו מרגישים שהכל אלוקי, שאנחנו תלויים בהשם יתברך, ברוך אתה מלך העולם שהכל נהיה מדבר. ולפי זה, כן, אז בעצם יש מצווה לתת לכל אחד ואחד שנמצא בסדר שני כזיתים. בהחלט אפשר לעשות כזית אחד ממצה שמורה, והכזית השני לא צריך מצה שמורה. גם כל השיטות לא צריך מצה שמורה לכזית השני. אבל צריך שני כזיתים, כי אחד זה משום אכילת יום טוב, ואחד זה משום אכילת מצה. ולפי זה אנחנו מבינים את דברי השולחן ערוך כפשוטם. כי השולחן ערוך לא כתב שרק בעל הסדר צריך לאכול שני כזיתים, הוא לא כתב את זה, דבר כזה חשוב היה צריך להיות כתוב, להיות ולא כתוב, זה לא ככה. ומה שכתב בסבזיין, בלילה הראשון יוצא בכזית, נכון, מצוות מצה הוא יוצא בכזית, אבל מצוות יום טוב צריך עוד כזית אחר, אבל ודאי, המצווה זה בכזית אחד. נכון, בסדר? אם כן, זה העניין. אז אנחנו נסכם מה שלמדנו, שני פירושים, בעינמה צריך לאכול שני כזיתים בליל הסדר. אחת, משום שיש פה שתי ברכות, ואנחנו לא יודעים איזו ברכה היא על השלמה, ואיזו ברכה היא על הפרוסה. והאכילת מצה, על הברכה של אכילת מצה, צריך לאכול כזית. ויש, אני לא יודע אם זה מהפרוסה או מהשלמה, שעשיתי את הברכה על אכילת מצה, אני צריך כזית, גם מהפרוסה וגם מהשלמה. והדעה השנייה, מה שהסברנו, ולפי זה, באמת החיוב של שני כזיתים, זה רק לבעל הסדר. שאר המסובים יכולים להסתפק בכזית אחד. וכך נראה גם כן שזו דעתו של הביאור הלכה, ככה דעתו של הרב עובדיה. ולפי ההסבר השני שאמרנו, שיש פה שתי מצוות שונות לגמרי, מצוות עונג יום טוב שצריך לאכול כזית, ומצוות אכילת מצה שצריך לאכול כזית, אז לפי זה, זה השולחן ערוך כפשוטו, שכל אחד ואחד צריך לאכול כזית, ולא די שרק אורך הסדר אוכל כזית. כן, עדיאל. לא, לא, הוא בכלל לא אוכל מהמצות האלה. אז הוא לא אוכל, אז מי שעושה את הברכה, יש לו בעיה. מאיזה מצה אוכל כזית? אז הוא אוכל משניהם כזית. כן, אנחנו, אם מוצאים אותי על חיוב לברך על המצה שיש לי לפניי, אבל אני אין לי שלוש מצות לפניי. יש לי רק מצה אחת לפניי, אפילו יש לי רק חתיכת מצה לפניי. למה שאני אוכל שני כזיתים? לפי השיטה הזאת, כן? זה דעתו של הרב עובדיה, כן. לפי השיטה הראשונה צריך מצה שמורה לשני כזיתים, נכון? לפי השיטה הראשונה, לבעל, לאורך הסדר, צריך מצה שמורה לשני כזיתים, בדיוק. יפה, יפה מאוד, הערה מאוד מאוד נכונה, מאוד יפה. יפה, עוד שאלה? בסדר? עכשיו אנחנו נבוא לעניין אחרון. העניין האחרון זה הכזית של אפיקומן. אנחנו ראינו, באמת זה מאוד מעניין, בתורה כתוב, בערב תאכלו מצות, בפשט הפשוט, צריך לאכול כזית אחד. הכזית אחד הוא נפח לחמישה כזיתים. עם ישראל קדושים. זה נפל לחמישה כזיתים. בהתחלה, שניים כזיתים, נתנו כבר כמה פירושים.
אחר כך בשביל קורח, אז אנחנו לא נדבר על קורח, זה גם מאוד מאוד מעניין, אבל אנחנו לא נדבר על זה היום, אז אנחנו אוכלים עוד כזית אחד. בסוף הארוחה, אפי קומן, אוכלים עוד כזית אחד, זכר לקומן פסח. ויש אוכלים שניים, זכר לקורבן פסח וזכר לקורבן חגיגה. מה צריך לאכול שני כזיתים? מה? עוד פעם? עוד פעם לא הבנתי מה שאמרת. הכזית השני, זכר למצה שנאכלת עם הפסח. יכול להיות. אז עוד פירוש אחר. יפה. אז זה אומר לנו שהשני כזיתים, כזית אחד זה לקורבן פסח, וכזית שני, בגלל שכתוב על מצות וברורים יאכלו, נכון? זה הכוונה. אנחנו אוכלים מצה ביחד עם, אוכלים מצה עם הקורבן פסח, אז אנחנו אוכלים מצה זכר לקורבן פסח, אז עוד מצה שאוכלים ביחד. יפה, יפה. יש אומרים שזה אחד לקורבן פסח, וכאן קורבן חגיגה, גם זה מובא במשנה ברורה, או לא, אולי לא משנה ברורה שהבאתי לכם. מה? כן, יפה, יש משנה ברורה נוסף שאומרת, כי לא הבאתי לכם את כל המשנה, את כל המשנה ברורה. כן? יש עוד, אבל זה יפה, אתה צודק, אתה צודק, זה בהחלט נכון. עכשיו, אני הבאתי לכם מקורות שמראה לכם שזה לא כל כך פשוט שזה ככה. כן? באמת ככה כותב הראש. הראש כותב שהמצה שאוכלים בסוף הסעודה, זה זכר לקורבן פסח. ולכן אסור לאכול, לאכול שום דבר אחרי זה, כי כתוב במשנה, אין אוכלים אחר הפסח אפיקומן. אפיקומן זה מנה אחרונה. צריך לשמור טעם הפסח בפה, נכון? ככה כתוב, לשמור טעם הפסח בפה. אולי אנחנו נסביר אחר כך מה העניין הזה של טעם, לשמור טעם הפסח בפה, קצת דברי אגדה. בסוף, אנחנו צריכים לשמור טעם הפסח בפה, לכן צריכים, אסור לאכול שום דבר אחרי אפיקומן. אבל באמת הרשב"ם, ונראה לי גם הרמב"ם, לא הבינו ככה. הם הבינו שבאמת הכזית הכי חשוב ולסדר, זה הכזית של אפיקומן. למה? כי באמת, זוכרים מה שאמרנו לפני כן, והפירוש למה שני כזיתים, אחד זה היה משום מצוות החג, עונג יום טוב, והשני אכילת מצה. ואמרנו, אתם יודעים מה, צריכים לאכול את המצה לשם מצווה, לא לשם אוכל. עכשיו, מתי אנחנו אוכלים את השני הכזיתים הראשונים האלה? אחרי שישבנו שעה וחצי ודיברנו על ההגדה, אמרנו כל מיני חידושים, וכבר היינו בבית הכנסת, זה כבר 22:30 בערב, והבטן שלנו זועק שאנחנו רעבים, אין? אז הבן אדם הזה שאוכל את המצה, בשביל מה אוכל אותה? אין? אוכל אותה כי הוא רעב, אין? ומה אנחנו ראינו על הקורבן פסח? צריך לאכול אותו על הסובע. למה? כי צריך לאכול את הקורבן פסח בשביל המצווה. גם בזמן קורבן פסח היו שתי קורבנות, חגיגה וקורבן פסח. למה שתי קורבנות? כדי לאכול את הפסח על הסובע. קודם כל, אתה רעב, תאכל את הבשר של קורבן חגיגה. אחר כך תאכל את הבשר של קורבן פסח בשביל המצווה. אז אותו דבר, מצה. מצה שאתה אוכל כשאתה רעב, זה לא אכילה לשם מצה, זה אכילה לשם אכילה. ולכן, ואחרי המצה הזאת, גם כן אסור לטעום, צריך לשמור טעם המצה בפה. ולכן הכזית הכי חשוב, זה הכזית של אפיקומן. למה? כבר אכלנו, אנחנו סבנו, אז למה אני אוכל מצה עכשיו? אני כבר לא רעב כל כך. למה אני אוכל מצה? כדי לקיים מצווה.
ואז אנחנו זוכים, חושבים, לאכול את המצה הזה לשם מצווה. אנחנו זוכים, מצה הזו שאנו אוכלים על שומה. אנחנו זוכים שאנחנו קשורים עם הקדוש ברוך הוא, שאנחנו תלויים בתוכו. ואנחנו זוכים שצריך להתנהג בענווה גדולה. ואנחנו זוכים לעצמנו שצריכים להשתדל לחיות ולהיות מושפעים בהשפעות החיצוניות. אבל בתחילת הארוחה, איך אפשר לחשוב על כל כך הרבה דברים? אנחנו נורא רעבים, נורא רעבים. לכן המצה העיקרית זה המצה שאוכלים בסוף. בלב נאמר שאסור לאכול אחרי זה מנה האחרונה, כי צריך לשמור את המצה בפה. כך דעת הרשב"ם, ככה ראיתי גם דעת הרמב"ם, שהמצה העיקרית זה המצה שבסוף. ולכן היא צריכה להיות מצה שמורה. היא צריכה להיות מצה שמורה, כי זה לא רק זכר. אם זה רק זכר, לא כל כך חשוב שזה מצה שמורה. אתה לא רואה על המצה אם היא עשויה לשם מצווה או לא עשויה לשם מצווה. אפשר לראות את זה, זה אותו מצה, זה נראה חיצונית אותו דבר. זה משהו פנימי אם זה לשם מצווה או לא. זה לא משהו חיצוני. אבל אם זה הכזית לשם מצווה, זה הכזית הכי חשוב. אני רוצה להגיד לכם להלכה, השולחן ערוך פסק כדי הזו. איך אנחנו יודעים את זה? כי בסימן תף פי בית, אני אקרא לכם מה כותב השולחן ערוך. מי שאין לו מצה משומרת אלא כזית, יש לו רק כזית אחד של מצה שמורה, מברך על אכילת מרו ואוכל, וכשגומר סודתו ממצה שאינו משומרת, מברך על אכילת מצה ואוכל אותו כזית, ואינו תואם כלום. זאת אומרת, אדם שיש לו רק זית אחלה מצה שמורה. רק זית אחד מצה שמורה. אז בהתחלה, תחילת הסעודה, עושה המוציא לחם מן הארץ. לא עושה לאכילת מצה. ולא אוכל מצה שמורה. אוכל מצה רגילה, שלא מקיים על זה מצוות מצה. אוכל את המרור, ועושה את הכורך עם מצה שאינו שמורה. זה רק זכר. ואחר כך אוכל את כל הסעודה שלו. בסוף ארוחה אוכל כזית מצה שמורה. אם כן אתה רואה שהשולחן ערוך פסק, מה כזית הכי חשוב בליל הסדר? זה הכזית האחרון, לא הכזית הראשון. כולנו חושבים מה הכי חשוב, הכזית הראשון, ככה כתב המשנה ברורה, ככה נראה, היא המשנה ברורה, אבל נראה, וככה זה דעתו של הראש, זה לא, זה דעה של אחד מגדולי הראשונים סובר ככה. אבל נראה שהשולחן ערוך לא פסק כדי הזו. השולחן ערוך פסק שהכזית הכי חשוב זה הכזית של אפיקומן. ולכן חשוב מאוד לאכול אותו לפני חצות. כי זה לא רק זכר, זה עיקר המצווה מקיימים. עכשיו אם תשאלו למה עושים את הברכה לכזית הראשון, אז היות שאנחנו עושים את הברכה לכזית הראשון, כי לא שייך לאכול מצה ולא לעשות ברכה עליו. כמו שכתוב בגמרא, שאם אדם יש לו רק מרור, אין לו כירק, יש לו רק מרור, וכשהוא טובל את הכרפס, הוא אוכל מרור, אז הוא כבר חייב לעשות את הברכה על מרור בכזית הזאת. כי הוא אוכל מרור, אז הוא כבר צריך לעשות ברכה על זה. לכן בן אדם אוכל מצה, זה ליל הסדר, בתחילת הארוחה, אז הוא כבר עושה את הברכה. אבל הוא צריך לכוון שברכה זו יתחו לא רק על המצה שאוכל עכשיו, אלא גם על המצה שאוכל בסוף הארוחה, כי היא העיקר, היא המצווה, היא המצה שמקיימים בזה את כזית אכילת מצה, כי זה המצה שאוכלים כשבן אדם כבר שבע, לא רעב, אם כן באמת אוכל אותו לשם מצווה, לא רק אומר שאוכל אותו לשם מצווה, הוא באמת אוכל אותו לשם מצווה, ובזה הוא מקיים את המצווה שלו. ועכשיו שדיברנו על העניין הזה, שצריך לשמור טעם בפיו, אנחנו נסיים את השיעור עם דבר אגדה קטן. אנחנו
בליל הסדר, החכם, יש ארבע בנים. אז החכם, הוא שואל מה העדות והחוקים והמשפטים, אשר ציווה השם אלוקינו אתכם. מה משיבים לו? ופתר, אתה אמור לו, אין אוכלים אחר הפסח אפיקומן. קושיה כזו גדולה, ותשובה כזו קטנה. בכלל לא קשורה עם התשובה לא קשורה עם הקושיה. מה העדות, החוקים והמשפטים? הוא מבין, החכם הזה, שיש פה שלושה סוגים של מצוות. יש עדות, זה כמו שבת, זה כמו מצה, זה כל מיני דברים שהם קשורים להזכור לנו איזשהו אירוע, מעידים על זה. חוקים, חוקים זה דברים שאנחנו לא מבינים את הטעם שלהם. זה כמו איסור לאכול חמץ. איסור לאכול חמץ, זה לא בא להזכיר לנו משהו, זה איסור. אתה, זה רחוק הזה, צריך הסבר. ויש משפטים, יש גם כן דברים שמובנים, שאפילו אם לא יוצבים אותם, היינו עושים אותם. כל זה הוא שואל. הוא גם מבין, שהוא מבין הבדל בין עדות, חוקים, משפטים. כזה חכם, רוצה לדעות את הכל. ומה אומרים לו? אין מפתירים אחר הפסח אפיקומן. אז יש מפרשים שאומרים לו את כל ההלכות, עד ההלכה האחרונה הזאת, אין מפתירים אחר הפסח אפיקומן. אבל אני רוצה לתת לכם פירוש אחר. וקשור עם משהו מאוד מאוד מהותי, בהבנת כל העניין של הסדר. הסדר, רבותיי, יש פה שני עניינים. יש מצד אחד בו תבונה. אנחנו נזכרים עם השכל שלנו, זוכים יציאת מצרים. זוכים, חושבים, מתעמקים, אומרים כל מה שאמרנו לפני כן, אנחנו את הקשורים, את הקשר עם הקדוש ברוך הוא, את הענבה, השליפלות, התלות, הכל אלוקי. אבל כל זה זה בשכל. יש עוד, אנחנו צריכים לעבוד את השם יתברך גם עם הרגש. כן? אז מה החכם הזה שואל? מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוקינו אתכם? הוא מחכה לשיעור כללי. כן? הוא רוצה איזשהו שיעור שפרשו לו, יעשו לו בעיון כל הלכה והלכה. אומרים לו, בני, לא הבנת המהות של פסח. מה כתוב בפסח? שכל אחד צריך להרגיש שהוא יצא ממצרים. צריך להרגיש. אז מה אומרים לו כהלכה? אין מפתירין אחר הפסח אפיקומן. אחרי קומן פסח, אנחנו לא אוכלים מנה אחרונה. אחרי, זאת אומרת, במילים אחרות, אנחנו צריכים לשמור הטעם בפה. הטעם זה משהו של רגש. אנחנו צריכים להרגיש את היום הזה. אם כן, הליל הסדר, כשתארגנו בבית שלכם, ליל הסדר, אז זה לא רק יום של, ודאי, יש בזה הרבה לימוד תורה, וזה חשוב מאוד. אבל גם צריך להתרגש, להרגיש, כאילו עכשיו אנחנו יוצאים ממצרים. לכן אומרים לחכם, טוב מאוד שאתה חכם, טוב מאוד שאתה רוצה להבין, תמשיך ככה, זה טוב מאוד. אבל צריך לדעת שיש לנו מימד נוסף. והמימד הנוסף הזה הוא המימד להתרגש. אם בליל הסדר זה צריך להיות ליל הריגושים. ולכן אין מפתירים אחר הפסח אפיקומן, אסור לאכול מנה אחרונה כאן פסח, כי צריך לשמור את הטעם בפה. כי אנחנו צריכים לחיות את התורה, להרגיש את התורה, לאהוב אותה, לא רק עם שכלנו, עם כל לבבינו וכל נפשנו. עד כאן, רבותיי, אם יש שאלה, אנחנו נענה, אם לא, אנחנו נעשה. תודה רבה, רבותיי.